האוויר שמן, אנחנו אתמול עצרנו באמצע פרק שמואל, פרק י' ד', באמצע היה פרק ארוך, אז ככה חתכנו באמצע. חצי, חצי. אז איזה פוסק אנחנו נוחזים עכשיו? למד בו. למד בו, נו. והיואי מהרשון, נרדו אחרי פרישתים לילו, ניכנס בלילה אליהם, ונובוי זו בוהם עד רבוי. זאת אומרת, בפויל, יוינוסון והנער שלו הרגו 20 פלישתים, התחילו את מהומה וברחו. התקדו ואכלו את הבשר. וכל היהודים יוצאים מהחורים והסדקים, כמו בפסח. ולא ינאשר בוהם איש, הלילה הולכים לרסק אותם. והיום הוא כל התוי בנוחס, מה שאתה רוצה אתה. שאול מחוטב ביטחון עצמי, חבל הזמן. והיום הכהן, ניקרא ואלוהים אלו אלוהים. מי זה הכהן? כבר דברנו אתמול, אחי יום, שהיה נשאר הנכד של אילי. של אילי, הכהן. כן, היה נשאר הכהן, הוא הכהן. נשאל אותו, הוא היה יותר עומד תומים. כן, כן. וישאל שאול באלוהים, הירד אחי פלישתים, עשיתם ביד ישראל, ולא יונו בהם. הכל שבוך הוא לא עונה לו. אתה לא יודע למה? למה? כי יונס הלכה מהדבש. עוד לא תראה. שבר את ה... אוי ואי, נו. והיום הראשון, גוי שהוא אלוהים, כל פינוי זרום. מה פרוש? בואו הנה, כולם שתבואו, ודאורו, במוי זה אחת עושה זה סיום, היה וירה. הכל שבור. אם זה לא עובד, זה לא, אין קצר. משהו עשיתם. כי חי אדינו, ימושה את ישראל, כי אם יש להם יוינוס מבני, כמו איסיומוס. מה? ואין אינו מכל אום. אם זה הבן שלי, מה אני יודע שזה הבן שלו? איך הוא כבר מקלל את הבן שלו, יוינוס? לא, הוא אומר שהוא צריך למות בגלל שאמרנו את זה. אבל הוא לא ידע מזה. כן, איך הוא כבר... אגם, שהוא ימצוא יש לתשום עדו, כי בשביל נוגע לו, כן. כן, אני לא יודע מה אני יודע. טוב, מאוד מוזר. כן, מה אני יודע. מקלל את הבן שלו. כי... ויאמר על כל ישראל, אתם תהיו לעבר החוד, ואני מיינס ומיני לעבר החוד. ויאמר הוא אומר לשאול, אל תוי בני אוכל, אתה המלך, תעשה מה שאתה רוצה. אנחנו לא מתקרבים, מה אנחנו נגיד לך דעות? מלך, מלך. נו. ויאמר שהוא עולה לאדוני לישראל, אובו סומים. זה מה זה אובו סומים? גוירול. כן, תן גוירול אמס. תן גולה על אמת. וילוך את יונס לשאול, והוא מיוצאו, אתם נקים, זה אני והוא. וואו, הבעיה זה בנו. הוא ידע. ההנהגה מושחתת. כנראה אולי, אולי הוא ידע, לא יודע מה. וואו, לא היה מה, אכלתי ברורה עיניים, אולי מזה, אני לא יודע. טוב. והיום הראשון, אפילו ביני ובין יונס ומיני. מי השם, אני או יונס? וילוך את יונס. וילוך את יונס, זאת יונס אני יצא הבעייתי. כן. וואי, והשאול ליונס, נגידו לו, מי עושה זאת? והיה גדול יונס, ואם אתה יום טעם, זה בקצה המעט עכשיו ביהודי. ו? המטה, הוא הלך... מהדבש, הדבש. עכשיו ביהודי מעט, דבש, אינני הומוס, הוא מוכן... אבל הוא לא נשבע, הוא לא היה בשבועי. והיום השאול, כה יעזר לנו חייסף, כמו יסתום בשביל. והיום יום המשאול, היום איזה יום עושה שרוצה הישוע הגדול הזויז בישראל. הוא הרק שם 20 פליש. חי עד אינוי מפה מזר לזו שרוצה, כי אם אלה מה זה, ואיף דום עשינו זה לא אימץ. יתירו לו אלישו על שבועי. מה זה ויבדו? הנה, יתירו לו אלישו על שבועי. מה זה ויבדו? פידיון, אני יודע שיש מושג פידיון. הנה, אני רוצה להתראה פידיון, הוא ראה שאומר, יתירו לו אלישו. עשו לה תורה לדורם על מה שהוא אמר. אז הוא לא מת, מה היה כל היום, מי שיעבור על השבועה, עושה מה תורה לדורם. זה הפידיון, אין שבועה, אין שבועה, אז אמרנו. לא כמו. לא כמו. ההוא שנשבע על הבת שלו. כן. איך קראו לו? פינחוס היה צריך לבוא. לא פינחוס. כן, היה צריך לבוא. עם הבת שלו שאומר שהוא יקריב את הבת, את... כן. בנובי, למדנו ש... נו. שכחתי את השם, אפשר להסתכל בגמור. לא, לא, בסדר, נו. שהוא משבע שהוא יקריב את הבת שלו. כן, עד שאני נמצא. לא, שימשורים. לא, לא שימשורים. יפתוח. יפתוח הגילודי, יפתוח הגילודי. שהוא לא עשה התורס לדור מצד פיכוס בן אלוזור. אבל כאן כן עשו את אורף דורים, מלחמות כבוד. זה אומר, אם אתה אומר כל מועצת שבס, אומרים את זה, כל מועצת שבס, אומרים את זה. לא אמרנו, שור, חולי לא. אז מה יעשה העם? מה יעשה מצוין את זה? ולא אם יעשו לה את אורף דורים ולא אומרים. והיה הרשורון מאחרי פלישתים, ופלישתים הולכו למקוימו. כן, אבל למה יעשה כמשבור הוא כועס אבל? לא, אם עשו את אורף דורים ולא כועס. לא, הוא ראה שהקדושוך הוא כועס, אז הוא אמר שהוא ימור. אבל עכשיו, שעושה מה דודו דודו, אתה עושה דודו על השבועה שלו. אבל אין איסור. מה איסור? לאכול, אם שהוא השביע. אין איסור, אין איסור. התורה דודו עושה שאין איסור. התורה דודו, אסור התורה דודו, לא על זה שהוא ימור. לא. על זה שאסור לאכול. עוד הזה, עוד הזה, ככה. אז בדיעבד, כאילו... אם אף פעם לא אכל, בטח. לא הבנתי, כאילו, על התורס לדורים זה על זה שהוא אסר לאכול. בטח, בטח, בטח,
עכשיו הבנתי. עכשיו הבנת. כמה זה חמור נדר. כן, בטח, בטח. אז בפרט ששאול אמר, שאול המלך. כן. אז מה דבר? אז עשו בדיעה, אז הכל בסדר. והיה על שאול מאחרי פלישתים. ופלישתים הלכו למקוימום. מה זה למקוימום? מה זה? אה, הם לא רודפים לכם? מאחים שוב למקוימום ולא ירוד שומות. הוא כבר לא רדם, למה שהוא רצה לשאול. לא ענו לו, עשו כאן בדיעה. אה, זה לא הלכו למלחמה. אז שורת... עכשיו הוא לא הלך. לא, הוא רואה שאין תשובות חיוביות מהורים וטורים. אתה יכול לא ילך בלי רשות. כן. ושהוא לא חד המלוכה על ישראל, והאלוכם סוביב בכל איבוב, במויוב, הם לא מבינים. מי זה מויוב? מויוב, מויוב. מי זה מויוב? אגלון כבר מת, אגלון השמד מת. כן, אולי הם מישהו אחר. מויוב, בבני עמון ובאדון, במערכי צויבו, ובפלישתים, ובכל אשר יפנה ירשיע. מה זה ירשיע? מה זה ירשיע? מחייב ומחלה. הוא מצליח? כן, יחיד ויבלבל. ראה מי ירשיע, אתה אומר חייב. הוא מחייב את כולם. טוב. פירות, בכל שעות אמנו, מי שרואה את זה להשיעה או לא רע לישראל, לא חמים בבין ניצחון. הוא ניצח. ויעז חי, ויעז שמו לי, ויעצה אלץ ישראל מיד שיסה. זה פרשת השבועה, זוכר. זוכר. לא, אמור לי. והיו בני שאול, מי הם הילדים? יוינוסון. יוינוסון. אישבי. אומר, קישוע. קישוע. שלוש ילדים האלה. אישבי, יוינוסון, אני יודע. זה כולם יודעים, אלא שדומד ויוינוסון. כן, אבל אישבי, מלכישוע. מלכישוע. ושמתי בנסוף, אני גם נותם. שם הבחירה, מירב. אה, מירב ומיכל. אה, הוא הרי היה נשוי עם משהו. דובי, דובי זה הנשוי. דובי ומיכל. עם מיכל. הוא הרי אמר מי שהביא לי את האורלות שלו. פלישטים. כן, של הפלישטים, כן. שמה קטנו מיכל. או, איך קום לי ש... שמי ששאול אחי נועם, אל תגיד. אחי נועם, בס אב אחי מועץ. כן, ושם שם צר צבוי. אבינר בנר. אבנר, קוראים לו אבנר בנר תמיד, כתוב כאן אבינר. אבינר בנר דוד שאול. כן. וקיש הוא אבי שאול. טוב, למדנו כבר. מספרים כאן... סיכום, סיכום. ונר אבי אבנר בן אביאל, מה זה? ונר אבי אבנר, אה, נר הוא אבי אבנר. אבינר בנר, כן, הוא אבי אבנר בן אביאל. מה זה בן אביאל? בנר, מה זה בן אביאל? האמא, מה זה בן אביאל? ונר הוא דוד שאול, אחיו של קיש, ושניהם בני אביאל, וגם אביאל נקרא נר, בדברי היומי, שהוא מדליק נירוס לרבים במבויס האפלים, הוא היה מדליק נרות. קיש אבי שאול, ונר אבי אבנר בן אביאל. וגם אביאל נקרא נר, נר, למה, אתה שומע, למה קוראים לו נר, למה הוא הדליק נרות במקומות החשוכים. במבויס האפלים, הוא הדליק נרות, קוראים לו נר. ועדיה מלחומו חזוקו על פלישתים, על פלישתים כל ימי שאול, ורואו שאול כל נשגבו וכל בר חי, והיה אספיו אלוב. נגמר הפרק. נגמר הפרק.